מימי, אולי תגלי לנו מי זוכה, אני כבר לא עומדת בלחץ. אז לפני שאני אגלה עוד קצת מתח, אני רוצה להגיד לכם בנות שעצם העובדה שהגעתם לשלב הזה זה הישג מאוד מרשים. ומההיסטוריה של מלכות היופי, לא רק אלה שזכו בתואר, גם אחרות מאוד ככה שמה שלא יהיה, עשיתם את זה בגדול ובהצלחה בהמשך הדרך. ובכן, נערת ישראל לשנת 2017 היא אדר גנדלסמן. איזה מהממת, מזל טוב. וואו, אני בהתרגשות מטורפת. אדר, חיילת בת 19 מאשקלון, לא מצליחה לעצור את הדמעות, מזל שההורים שלה עוטפים אותה מכל הכיוונים. אני לא יודע מי יותר בוכה, את או האבא? לא, אני לא בוכה, אני לא בוכה. היא הכי יפה, בטח, בשבילנו. להעברת הכתר למלכת היופי החדשה, אני שמחה. שמחה להזמין את מלכת היופי לשנת 2016, קארין עליה! היי קארין, זה יפה. אוקיי, בואי. מימי, באמת שאין לי אוויר, את יכולה כבר להגיד לי מי זוכה, אני באמת כבר, ההתרגשות כאן. לא נורא, בבקשה, עוד טיפה, קצת. עוד טיפה. מצאתי את הפתק. מלכת היופי לשנת 2017 היא ירושלים על ראש שמחתנו, רותם רבי. אז קודם כל, קבלו את מלכת היופי החדשה שלנו, רותם רבי. עד כאן השידור החי של טקס הכתרת מלכת היופי של ישראל לשנת 2017. תודה רבה שהייתם איתנו וניפגש בשנה הבאה. כל השמחה וההתרגשות חסר בתמונה רק אבא של רותם. הצלמים עם הפלאשים שלהם, בלי להתכוון אולי, נוגעים בדיוק בנקודה הרגישה. זאת אמא שלך? כן. איפה אבא? אבא לא הגיע. ההורים של רותם התגרשו כשהייתה בת 3, אבא שלה חזר בתשובה, ורק לפני יומיים גילה שהבת שלו בכלל בתחרות. היית רוצה אבל שהוא כן יהיה נוכח ברגע הזה? אני יודעת שהוא נוכח בלב שלו, ובשורה התחתונה הוא רוצה בטובתי. הוא חי את החיים שלו, אני את שלי, אנחנו מכבדים אחד את השנייה, אני אוהבת אותו מאוד. הוא יראה את השער שעוד רגע את הולכת להצטלם אליו, ואיך נראה לך הוא ירגיש? אני לא חושבת שתהיה לו חשיפה לשער. לרותם יש חבר כבר שנה וחצי, גם כשהיא בלי העקבים, היא עם 1.80 מטר שלה, גבוהה ממנו ב8 סנטימטר. הוא מפצה בשיער גבוה במיוחד ובהרבה דמעות, ואל תגידו אף מילה על תסמונת מלכת היופי, שתמיד עולה בשלב הזה לדיון. מה, אתה נכנס לסטטיסטיקה קצת בעייתית. אתה מכיר את תסמונת מלכת היופי? שטויות, לא מתייחס לזה. באמת שלא. יש לנו אהבה מספיק חזקה. אני לא יודע להגיד מי בחי יותר, את או הוא ברגע המעמד, ברגע הזכייה. זה ככה בדרך כלל? לא, הוא גבר, הוא חזק. חיים שלי.
החבר של רותם מעצב שיער, תודו שזה פתרון מעולה לשנת מלכות, בצריך לפקוד לא מעט אירועים בלי צורך לרוץ למספרה. מיד אחרי ההכרזה היא מסמנת וי על כתבה גדולה, פוס שער ראשון וגיליון לאישה. ויש עוד תחנת חובה אחת בשרשרת החיול של כל מלכה. היי גיא, את מכירה? היי גיא, ערב טוב. Tonight I'm alive in a dollar sign, guaranteed I can blow your mind. Tonight I'm alive in a dollar sign, guaranteed I can blow your mind.